למה הגויים כל כך פוחדים מהמספר 13? בבניינים שלהם אין 13, במעליות אין 13, ולנו, לעם ישראל, 13 זה מספר הכי טוב בעולם. זה קשור לעניין של מזלות. יש בסך הכל בשנה 12 מזלות. אנחנו, עם ישראל, יש לנו 12 חודשים, ואנחנו מעברים את השנה ומוסיפים עוד חודש אחד, אדר ב', 13. אין מזל למספר 13, לכן הגויים לא אוהבים את המספר הזה, כי זה מראה את השליטה של עם ישראל, שאנחנו מעל המזל, ואי אפשר להשפיע, ואי אפשר להזיק לנו. כי כל הפעולות שהם עושים, כמו שכתב האריזה בשאר הליקוטים, זה הכל לפי כוכבים ומזלות, ואנחנו עם ישראל במספר 13 מרים, אנחנו מעל המזל, אי אפשר לשלוט עלינו שום כוחות, רק בורא עולם. לכן לנו 13 מספר הכי טוב. 13 זה 13 מידות רחמים, כניסה לא תורה מצוות, גימטריה 1, אחדות, גימטריה של אהבה. לעם ישראל 13, מספר הכי טוב, הכי מבורך.